אולי ליטור, חיבור שהיית במשבר, אבל שום דבר שקשור למין. אתה היית הבוס שלי, תיקח אחריות על המעשים שלך. ואת קולטת במה את מאשימה אותי? את רוצה להרוס אותי? להרוס את המשפחה שלי? שליטה, שליטה, שליטה! הלו! שליטה כזאת. מה איך אמרת? כולם מדברים על אבא. למה לא סיפרתם לי? ואתה, תחשוט ערוץ 10, יש לך תגובה? ערב, אני צריך אותך. אתה יכול להגיד לי מה שם באמת? זה בהסכמה. הסכמה למה? אתה מבין מה עשית? אכפת לי מה יגידו. בפעם ראשונה אני הרגשתי נקייה. תסביר לי מי מכם מנסה להתפרסם עכשיו על חשבוננו? האיש הזה תרם במחקר יותר מכל אדם במדינה הזאת. הוא מקבל פרס דן דוד על המחקר שלו. אנחנו בסך הכל עושים את העבודה שלה. הוא היה כמו משפחה בשבילך. באמת? אל תהיה תמימה. לא משנה מה האמת. מה שמשנה זה מה תעשי איתה.